שמים קצת מים חמים, אוקיי? ונותנים לעלים לשחרר את האנטוציאנים. אוקיי, ועכשיו אנחנו מוסיפים את הגרגיר של נטרן הידרוקסילי, שזה בסיס חזק. ברגע ש... בסיס מאוד חזק. אוקיי. בסיס שיכול לעשות סבא צהוב. כן, הוא יכול לעשות, אם אני אשים מספיק גרגירים, הוא יעשה צבע צהוב. עכשיו שמתי גרגיר אחד בלבד. וואו. הבא זה הצלחת. תסתכלו כמה שלג נוצר. למה יש על זה שלג? כי עדי מים שבאוויר הם פשוט הופכים. ג'ודי, זה מי החזרה סגול? אני אגיד לי את השלג. ג'ודי, למה זה גם החזרה? לא, זה הפך לסגול. זה עניין של להתמוסס, שהגרגיר צריך להתמוסס. זה יהפוך לירוק? זה חזר חדלון. וואו. וואו. אולי זה סיבי ירוק? אבל זה לא ירוק. הוא צריך להתמוסס, תנו לו את הסמיים. אבל אני חשבתי שזה עניין ירוק. לא, לא. זה תמיד זה מסוכן. כי עכשיו יש בסיס בפנים. למרות שחומצה מנטרת הבסיס, תשימו לב איזה צבע שהוא מקבל, הוא בצבע חלק. כן, ג'ודיס, חלק. אתה יכול לעשות את זה? איך זה לא עובד? אתה יכול לעשות את זה? זה הפך לצבע סגול. מה זה נכון? וואי, זה הפך לכחול עכשיו. זה סגול. עכשיו כן, היה לנו ירוק, היה לנו טורקיז, היה לנו כחול. עכשיו? סגול. זה חזר.